אנחנו בעוד סרטון חדש, והיום אנחנו הולכים לשחק ברוקהייבן ברובלוקס. אני אסביר לכם למה זה לא ברול סטארס צ'יטים, כי פשוט נמחק לי, פשוט נמחק לי הברול סטארס צ'יטים, אז ועכשיו זה לא נותן לי גם להוריד אותו, אז זה למה זה לא ברול סטארס צ'יטים. אורי, רוצה להיכנס דרכי? כן, אני עם חבר שלי פה. רוצה להיכנס דרכי? להשתתף בסרטון? דקה, רק לשתף אותך. אוקיי. טוב חברים, אני גיליתי סוד. אתם לא צריכים לקחת בית. אתם יכולים פשוט לבנות בית בשבילכם. לא באמת, אתם יכולים לעשות את זה בקלי קלות. קבלו איזה סקין יש לי. טוב, אני הולך לבנות לי בית. קבלו. כבר תקפוץ לי הכי גבוה. תראו מה הקבוצה הכי גבוהה של זה. טוב, יאללה, בואו נלך ליער. וביער אני הולך לבנות לעצמי בית. יודעים מה? בואו נשנה ביחד סקין. יאללה. אני אשים חולצה כזאתי. וואו, זה נראה יפה החולצה הזאתי. אל תיגעו, אני הולך להוריד את השרירים, הם לא נראים יפים עם זה. עכשיו אתה יודע, אני יכול לעשות לך קוביות. כן. אם אתה רוצה. אני יודע. עכשיו בואו נחזיר לשיער שהיה לי. אל תדאגו, הסקין הזה הולך להיות טוב. זה הסקין שהיה לי פעם. הסקין שהיה לי, אורי, נכון, היה לי סקין כזה שאני עושה. רק הוא לא היה עם שחרים. רגע, מה רציתי עכשיו? רציתי שיער. לא, זה לא שיער טוב. זה? יש, זה השיער הזה. יופי. עכשיו אני צריך לחזור להיות ככה. זהו, זה הסקין שהיה לי פעם. רגע, עכשיו אני אשים את החרבות מאחורי הגב. היה לי גם חרבות מאחורי הגב פעם. כן. ככה זה היה, ועכשיו היה לי גם את זה. וזהו. אוקיי, אתה זוכר את הסקין הזה? טוב, עכשיו הולכים ליער. בואו נגיע קצת. הנה מקום שהיינו בו. למה? אתה יכול גם לעשות לך בית. אולי אני אעשה לי בית על בודד. עכשיו אנחנו מתחילים עם העניינים. דבר ראשון לוקחים אוהל. זה דבר ראשון שעושים. אורי, מה אתה מעדיף לי? שוב פעם את הקופת חולים או את הרגיל הירוק? אני לוקח את הירוק.
רגע. ככה. או ככה רציתי. עכשיו אני עושה ככה. כזה. אני אוהב שיש לי סטאפ גיימינג בזה. בברוקהייבן, אז אני עושה לי, ואני עושה גם שאני יוטיובר. כאילו אני יוטיובר גם במציאות, אבל זה לא משנה לי כל כך. יופי, ככה זה בינתיים נראה. טוב, חברים, אני אתן אתכם ברגע שאני אתקדם במהלך הזה מהחקות. מי זאת? למה היא פרצה לי לבית? עופי מפה. תפי. עופי. אל תתקרבי לפה. ילכה. טוב, חברים. ממשיכים לבנות. אני חושב שהמקום שלי שוב פעם כאן. אתם בטח נטפלים למה אני אומר שוב פעם. כי אני אומרת... כי אני תמיד אומר את זה. כאילו, אני לא תמיד אומר את זה, כאילו, כי... אני עשיתי את אותו דבר 1,000,000,002 פעם, נכון אורי? טוב, תקשיבו חברים, עכשיו אנחנו הולכים לעשות עוד... מה? אל תיעלם לי. טוב, חברים, עכשיו אנחנו הולכים לשחק קצת במחשב. רגע, בואו נעשה לנו פה משהו יותר מפן. אני עושה לי משהו מגניב רצח. חכו, קבלו את זה. למה זה לא נותן לי פה? כל דבר. הנה. ככה חדר גיימינג שנראה חברים. וחדר גיימינג שלי שאני תמיד עושה בברוקהייבן. רק לפעמים אני שם פה שידה בטלוויזיה. מתחת לטלוויזיה, ופה אני גם שם שידה. אבל היום אני החלטתי שאני לא רוצה לעשות את זה. כי בדרך כלל כשאני שם שידות אני צריך שחבר שלי יעזור לי פה. אורי חנניה. טוב, אז חברים, זה הכל להיום. טוב, אז זה הסרטון היום חברים. אורי, אני באמצע לגמור את הסרטון. טוב, אז זה סוף הסרטון להיום חברים, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.